בואו איתי למצוא כמהין ברמת הגולן. אז לא הרבה יודעים, אבל כמהין זאת משפחה של פטריות עם יותר מ-200 זנים, ורוב מה שאכלתם עד היום הם כנראה זנים בלי טעם וריח, כמו ששמים בשמן או מחית כמהין, וכדי להוסיף להם טעם פשוט מוסיפים חומרי טעם וריח מלאכותיים שבעיניי יותר מזכירים גז בישול ולא את הדבר האמיתי. ולכן נסעתי עד אילסר ברמת הגולן לצלם את פטריית החורף, הזן שגדל בצרפת ומלא בטעם. היא גדלה מתחת לאדמה ומחוברת לשורשים של עץ האלון, מקבלת ממנו סוכר ובתמורה עוזרת לו לספוג מים ומינרלים מהקרקע. ולכן כדי למצוא אותה היו משתמשים פעם בחזירים, בגלל שהריח של הכמהין מזכיר את הורמון המין שלהם, ולכן הם נמשכים לפטריה סוטים קטנים. הבעיה שהחזירים גם היו אוכלים אותה, ולכן עם הזמן עברו לכלבים, שזאת חוויה מדהימה לראות אותם בפעולה. וכדי לספר על כל זה, אבל חוץ מזה לגלות איך לגדל כמהין, איך מוצאים אותם עם כלבים ואיך להשתמש בהם בבישול, הכנתי על זה סרטון ארוך וסופר מעניין. תגיבו כאן למטה ואני אשלח לכם אותו.